לכם וערב טוב. האימות בין מבקר המדינה לשרים שטייניץ וישי כבר גלוי. הערב אנחנו מביאים דברים שאומר המבקר בקולו במפגש סגור עם משפחות שכולות מאסון הכרמל. אני מכוון לשרים, אומר לינדן שטראוס, אצלי זה לא ייגמר בשין ג'. את ההקלטות מביא ערב כתבנו יוסי מזרחי. 14 חודשים אחרי ועדיין קשה לחבות את הלהבות. בסוף השבוע תסתיים עבודת מבקר המדינה. לקראת הישורת האחרונה הוא נפגש עם משפחות שכולות ומבטיח להם, השרים, ישלמו את המחיר. קודם כל, תמיד, הגורם הראשון זה השרים. מי שנמצא בראש הפירמידה. זה במשרד הזה הכלל. בעברית יש ביטוי, תמיד השין ג' השם. זה אחד הדברים החשובים שלנו כמשרד, כביקורת המדינה, לבדוק את האחריות שם למעלה. עם הסכמה. היום בבוקר עוד הודיעו מקורבי השרים שטייניץ וישי כי הם לא מתכוונים להתפטר. כבר בשבוע שעבר באותה שיחה סגורה לינדן שטראוס התייחס גם לאפשרות הזו. מי שלא יקיים את הוראות המבקר הוא יהיה מצב קשה, גם ציבורי וגם אחרת. ואם הוא לא מבצע אותו, אז על פי החוק האיש הזה צפוי לעונש משמעתי, לדין משמעתי. אני לא חושב שכדאי למנכ״ל, למפקד מחוז, או למישהו לקבל דין משמעתי, או להתעסק איתם. אם אתה שואל אותי, יבצעו, לא יבצעו? אני מניח שמי שלא יבצע, יצטרך לחשוב טוב טוב אם הוא לא מבצע. בהמשך השיחה רומז המבקר גם על אופן התנהלות הבדיקה מול שר האוצר. שרים לקחו עורכי דין. אחד השרים נסע לחו"ל. נסע לחו"ל, אנחנו הודענו לו. הוא חוזר מיד. זה לא היה רגיל, אמר לשר, אתה חוזר מיד. ולא רק השרים ישלמו את המחיר, שישה פרקים יהיו בדוח מבקר המדינה. אחד העיקריים בהם יעסוק בהתנהלות המשטרה בזמן פינוי הכלא. אני אומר לכם יותר, ובאמת אני חושף פה דברים משמעותיים. לאן הולכת הרוח? לאן הולכת האש? האש הולכת לכיוון מערב ציר 721. איך מקבלים החלטות? נוסעים על איזה קטע, אין כרגע אש. רגע, עכשיו יש אש. אין אש, יש אש. סליחה, האש זה פה, אויב. כי מישהו היה צריך לראות את התמונה הכללית ולהבין שהציר הזה, אין לעולים ואין ליורדים, הוא ציר עם סיכונים משמעותיים. ועל הציר הזה טיפס אוטובוס הסוערים אל תוך מלכודת המוות. כעת גילו אנשי המבקר למשפחות את הנקודה הכואבת ביותר. כבר שעה ורבע קודם לאסון רוב הכלא היה ריק, ולא נשקפה סכנה מיידית לאסירים שנותרו בו. בשעה 2:20 הסכנה על הכלא פוחתת. אני אומר את זה קוראים. זאת אומרת, צריך להוציא את האסירים. אבל זה לא משימה, התחילו כבר לפנות. אבל אין סכנת חיים. ואז אתה צריך להסתכל על התמונה הכללית, על כל צירי הגישה, ולשקול איזה צירים רלוונטיים. ההחלטה המשטרתית לפתוח את הציר זכתה לביקורת, אבל גם התנהלות השב"ס לא נעלמה מעיני המבקר. וגם בשירות בתי הסוהר, אני אומר לכם, כואב הלב, המחדלים שעולים שם, היו פקודות שקראו לקוחות לשטח מסוים, ולא לעלות. לא כולם קיבלו את הפקודות. החלק של שב"ס, שב"ס עבד לבד, לא עובד עם המשטרה. צריכים לעמוד פה יחד. פרק מיוחד יוקדש בדוח למחדל ההזנחה. מספר גופים ינספו, כאלו שלטענת המבקר לא עשו דבר כדי למנוע את האסון, למרות הסימנים הברורים. על שנת 2010 הייתה אחת היבשות ביותר מזה עשרות שנים. הכל שם בסיס לשריפה. זה מחייב היערכות של שירותי הכבאות, תגבור כוחות והעמדת מטוסים וכוננות. זה מחייב גם שיהיו חומרים מעכבי שריפה. ואנחנו מנתחים את זה, ויש, בלשון העם, פשלות מהותיות בכל המישורים. אחרי שנחשפו לכל הפשלות, למחדלים, לאשמים, עזרו נציגי המשפחות השכולות אומץ כדי לשאול את השאלה הקשה ביותר. אתה חושב, לפי הבדיקה שלך, שהם היו יכולים לנצל באירוע? אני חושב שמסתכל על הדוח וקורא אותו, סביר שהוא יגיע למסקנה מסוימת. אם לא היו יכולים לנצל, לא היינו באים לפה היום. ש...
שאלות קשות ותשובות קשות עוד יותר. יוסי, רק נאמר שלפני שבועיים כבר אבנון אברמוביץ' פרשננו דיווח כאן שישי ושטייניץ יאלצו להתפטר בעקבות הדוח, גם בעקבות הדברים שאתה מביא הערב. זה הולך לעימות חזיתי עם המבקר. זה נראה שאנחנו כבר נמצאים בעימות חזיתי, אבל בעיקר עימות ציבורי. הסיבה לכך, כי כנגד השרים הרי למבקר אין ממש שיניים. הוא לא יכול להדיח אותם, למרות שהוא הולך להמליץ עם ראש הממשלה להזיז אותם מתפקידה. דרך אכיפה אין, מלבד אותה ביקורת ציבורית. לגבי עובדי מדינה, המצב שם שונה. שם יש שיניים, יש אפשרות לדין משמעתי. כך שמבקר המדינה מתכוון לדרוש להדיח קצין משטרה בכיר אחד, לא להחזיר לשירות המדינה כמה קצינים אחרים שכבר פרשו מנתיים. אותה שיחה אנחנו מבינים שמועד פרסום הדוח סוף סוף נקבע, שבוע ראשון לחודש מרס. ולתגובות בסביבתו של שטייניץ טוענים, השר לא התנה את העברת הכספים לכיבוי לטובת הרפורמה, העביר 100 מיליון שנתקעו במשרד הפנים, ולא ייתכן שעל כל מחסור בכל משרד ממשלתי יבואו בטענות לשר האוצר. בסביבתו של אלי ישי טוענים, השר התריע כמה פעמים מפני אסון מראש. אנחנו משוכנעים, הם אומרים, שהמבקר לא ייפול לתוך מלכודת הפופוליזם, וצריך להגיד לסיכום ששניהם, אם טעית, לא מתכוונים להתפטר. וכל זה עוד לפני פרסום הדוח. תודה רבה, יוסי. פרשת נתן אשל, היועץ המשפטי לממשלה החליט הערב שנציבות שירות המדינה היא שתבדוק את הפרשה ולא תהיה חקירה במשטרה. אשל עצמו